שלום וברוכים הבאים לסלאלום טק, נמצא איתי דותן שכטר, אהלן דותן. היי, מה נשמע? אני סיני גז, ואנחנו נדבר קצת על אינטרנט, טכנולוגיה בתקופה האחרונה. בואו נתחיל עם פייסבוק. ידיעה חדשה שמתפרסמת, מדברת על זה שפייסבוק עוקבים אחרי... אחרי טלפונים של משתמשים, אחרי הודעות טקסט של טלפונים של משתמשים שלהם, נכון? מה בעצם הסיפור פה? הסיפור הוא שבעזרת האפליקציה של פייסבוק בפלאפונים, האפליקציה עצמה היא בודקת גם את ההודעות טקסט של המשתמשים. זה הסכמה של טלפון? אז מה, באמצע שאני גולש בזה, אז זה עוקב אחרי? כאילו זה עוקב אחרי ההודעות שאני שולח? ה-SMS'ים שאני שולח בלי קשר לזה? כן, כן, זה, מה ש... שיצא מה... שבדקו את זה, שמסתבר ש... שההודעות האלה נבדקות על ידי האפליקציה עצמה, ופייסבוק אומרים ש... שזה... שזה לא, זה לא בדיוק ככה, אבל זה, מה ש... פייסבוק? ש... שיצא. אוקיי, זאת אומרת שזה כן ככה, או ש... או ש... כן? מה, בעצם, זה אומר? שאנחנו בעצם במצב כזה או לא במצב כזה? שעוקבים, אם אני מבין נכון, פייסבוק עוקבת אחרי ההודעות SM, אם התקנתי אפליקציה שמאפשרת לי לגלוש בפייסבוק, אז... האפליקציה הרשמית של פייסבוק, לפלאפונים, לאנדרואיד במקרה הזה. לאנדרואיד, כן. בגלל זה אני נותן את הדגמה הזאת ולא האייפון, אז... אדרואיד זה עוקב אחרי הודעות SMS שאני שולח בלי קשר. כן. וואלה, וואו. יש להם, גישה לזה. זה... וואו, מדאיג. מדאיג. האמת שאני, המחשבה הזאת די גורמת לי לשקול להסיר את האפליקציה הזאת. הם טוענים, פייסבוק טוענים שזה חלק מ... האסיפת מידע הזה, זה חלק מהבדיקות שלהם לקראת השקת מוצר שלהם שהולך להתחרות ב-SMS, בעצם הודעות כאלה של פייסבוק שלהם שהם הולכים לשווק, להשיק. אבל זה לא בדיוק תירוץ. זה תירוץ אפילו די גרוע, זאת אומרת, כי יופי הם... אוקיי, ומה לגבי חשבון הבנק שלי? עכשיו, העניין הוא שההרשאה הזאת כן מופיעה כשאתה מתקין את האפליקציה, שיש גישה. כל אפליקציה שם אתה מתקין דרך השוק, השוק האפליקציות של אנדרואיד, יש את ההרשאות שהאפליקציה הזאת צריכה. עכשיו, זה לא מעבר לזה, זה לא אומר ש... אוקיי, אם יש את ה... אם יש לדוגמה גישה להודעות טקסט האלה, זה לא אומר שהאפליקציה יכולה פשוט ללכת לבדוק אולי איזה משהו ולהתנהג בהתאם. זה לא דווקא אומר שהמידע הזה הולך להישלח לאנשהו. אז זה... כן, הרשימת הרשות. זה לא, כן. זה לא מנחם אותי כל כך. כן, כן, אני רק אומר שההרשאות מופיעות כשמתקינים. דברים. אני רק אומר זאת התגובה של פייסבוק, שההרשאה הזאת מופיעה שם, אז בגלל זה זה בסדר. פייסבוק, מתי נעזור אותך לנו? אני חושב שאתה בכלל לא שם, זאת אומרת, אתה מאוד כמעט לא נמצא שם. אז איך זה החיים בלי פייסבוק? זה כלי אולי טוב לפעמים לשיווק, אבל... כן, זה כלי מעולה לשיווק. מה זה מעולה? אתה יודע, זה כלי לשיווק. זה לא מעולה, כן. מבחינת יחסי המרה של מחירות, הוא עדיין טעון בדיקה, אבל זה מין איזה מילה כזאת שכולם מדברים עליה כל הזמן. פייסבוק, בוא נהיה בפייסבוק. קצת מזכיר לי את כל הדיבור שהיה סביב מייספייס וכאלה. כולם מדברים על זה, אף אחד לא יודע מה אפשר לעשות עם זה. אנחנו נגיע לזה בהמשך, על איזשהו... מאמר שפרסמתי בהקשר הזה במשהו אחר קצת, אבל ניגע בזה בהמשך בפייסבוק. אנונימוס, שוב פעם הכותרות, 25 חברים נעצרו ברחבי העולם, נכון? וזה הוליד תגובה, נכון? תגובת נגד
משהו כזה, בוב. כן. אנחנו קצת תרחיב על האנוס. כן, 25 חברים, כביכול חברים באנוס. כביכול, כן, אף אחד לא יודע. נעצרו, כן, נעצרו בדרום אמריקה ובספרד. צ'ילה, צ'ילה, גם ארגנטינה אני רואה. כן, דרום אמריקה שם, וזה הוביל, כן, וזה הוביל לתגובה של כמה חברי אנונימוס להריץ את מבצע הורדת המסכה או unmask, בעצם להסיר את המסכה. כן, שהם תקפו אתרים, אחד מהאתרים האלה היה האתר של האינטרפול שירד לכמה זמן, הוא כרגע חזר לאוויר, אבל הם תקפו אותו. עכשיו בוא נשאל אותך שאלה, כמה באמת הגופים האלה, אנונימוס וכל האקטיביסטים, כמה הם באמת משמעותיים? כי אני שומע לפעמים, גם אנחנו פה בתוכנית שלנו, בסלאלום טק דיברנו על כל מיני מתקפות שהם גונבים מבנקים ומעבירים לעמותות, זאת אומרת פעילויות שלגולש מן הצד, מתפסות כמשהו באמת משמעותי, אבל באמת כמה הגורמים האלה, אנונימוס, עושים אקטים סימבוליים, וכמה באמת הם משהו ש... אתה יודע, שבאמת... חלק מה... יש תוצ... כן, יש דברים משמעותיים. לדוגמה, יש את ה... דיברנו לפני כמה תוכניות על הפריצה שאנונימוס הייתה להם לחברת המודיעין, סטרטפור, שהם בעצם הפילו להם את האתר וגנבו להם הרבה פרטי כרטיסי אשראי והרבה מאוד אימיילים, ועכשיו האימיילים האלה דלפו לוויקיליקס. אז יש שם הרבה אימיילים כמו שהיה את החשיפות הקודמות לוויקיליקס, זאת חשיפה די גדולה ורצינית, וזה הגיע מאנונימוס. אז יש משהו, יש איזשהו אפקט מסוים שנובע מכמה מהמבצעים שלהם. הרבה מהדברים שהם עושים הם... חלק מהם זה תגובות, שזה פשוט להפציץ איזשהו אתר או להפיל איזשהו אתר על ידי התקפה מסוימת, התקפת דידוס לדוגמה שדיברנו עליה קודם, ודברים כאלה זה גורם לזה שהאתר אולי לא זמין לכמה שעות או לכמה ימים, אבל לא הרבה מעבר לזה. אבל הם גם עושים ממש פורצים. למעשה כל... לא שמעתי את המשפט האחרון? הם גם עושים פריצות, מבצעים ממש פריצות ו... וגונבים מידע ממקומות מסוימים. זה לא רק התקפות הפלה. כן, לא, אני רק אומר שברמה של הזאת, הדידוס זה סוג של גרפיטי בעצם, אתה יודע, נכון? זה בעצם משהו סימבולי כזה, להראות שהם יכולים להשפיל את האתרים האלה, את האינטרפול, שהנה, הפלנו לכם. וזאת תגובה יחסית פשוטה לביצוע. כן, נכון, זאת אומרת, עכשיו, גם בקשר לזה בעצם, גם עכשיו, מה הרקע בעצם של המעצר? מה בעצם הסיבה שעצרו אותם כרגע? כרגע הם חשודים במבצעים קודמים, משהו של, בדברים קודמים, זה לא, עדיין לא ממש יצא, אבל זה פשוט חשודים כביכול. בפעילות לא חוקית, כן, נכון? כן. The rest, כתוב שהמעצרים נעשו כחלק ממבצע unmask. כן, זה מה שאמרת. זאת אומרת, המבצע הוא unmask של האינטרפול בעצם. כן, אבל לא... לחשוף בעצם את הלוגים. כן, אבל אין משהו ממש מעבר, לא יצא עדיין על מה בדיוק הם נעצרו, כי כרגע הם כביכול חשודים. עוד לא היו הרשאות. אתה יודע מה היה העונש שלהם? אם ייתנו להם לעבוד על ויסטה נגיד. זה פשוט ייתנו להם לעבוד, הם ישחררו אותם לחופשי, אבל יהיה להם התנאיה שהם יכולים לעבוד רק עם ויסטה, נגיד, משהו כזה, אני לא יודע. טוב, או אמי. או מה? Windows אמי. Windows אמי, יהיה יותר גרוע. כן, אוקיי. או, אתה יכול להגיד גם באופן כללי שווינדוס באופן כללי, אתה יודע, כי אתה משתמש ב... מה זה לינוקס? מה אתה משתמש? לינוקס? אני באופן כללי, כן, בלינוקס. אובונטו, לא אתה עובד. מערכת הפעלה. לא, לא דווקא. אוקיי. טוב, אז בעצם גם השאלה הזאת, זאת אומרת, אני אולי איזושהי הערה, אנשים תמיד אומרים, כאילו, אגב, מה בעצם, לפני שנכנס לעניין הזה של השיתוף פעולה שיש, או אין בין אנונימוס לוויקיליקס, אם יש בכלל,
אז אתה רואה איזה הבדל בין שנייה, כדי שאני אגב, אתה רואה איזשהו הבדל בין האנונימוס, הפעילות הזאת של השנים האחרונות, לבין האקטיביזם או האקרים קודמים, זאת אומרת, יש, זאת אומרת, עכשיו זה נראה לי יותר פוליטי כזה, נכון? זה יותר, כן, זה יותר פוליטי, זה יותר, אפילו יותר מסודר בצורה מסוימת. עד עכשיו זה היה יותר מבוגן, פה או שם, עכשיו הם, אפילו שזה אנונימוס, וזה בעצם, כל אחד יכול להיות חלק מהאנונימוס, ואף אחד יכול להיות חלק מהאנונימוס, עדיין יש לזה איזשהו שם כולל כזה, והם כן מתקשרים ביניהם בשביל להתקיף בצורה יחסית מאורגנת נקודות מסוימות. אז כן, זה נראה שזה יותר... יותר מקבל איזשהו כיוון כזה פוליטי וחברתי ומתחבר לכל מה שקורה בעיקר בשנה האחרונה עם כל ה-Arab Spring וה-Occupy וכל הזה, זה באותה סירה. זה הצד היותר הטכני של של התנועה הזאת. כן, מה שבעצם, טוב, אני רואה לפי מה שכתוב בוויקיפדיה ששנת 2000 זה הוקם בפורום פורצ'ן, ודווקא בשנת 2008 התחילה איזושהי פריחה שלהם, ובאמת מתקפות דידוס וכדומה. כן, הייתה להם את המתקפה נגד הסינתולוגיה, נגד נסיעת סינתולוגיה. נכון, זה באמת התחיל שם, אני לא טועה, נכון. אז אוקיי, מה הקשר בין, יש קשר ביניהם, בינם לבין וויקיליקס? יש זאת אומרת איזושהי... העניין הוא, איך שהמערכת של וויקיליקס פנויה, הם באופן פעיל, הם לא מעוניינים לדעת מאיפה המקורות המידע שלהם מגיעים, כן. כדי שהם יוכלו, יהיה להם את את האופציה הזאת להגיד, אנחנו לא יודעים מי זה, אנחנו לא יודעים מי שלח את זה. כן, את האליבי הזה, אז הם, לפחות באופן טכני, איך שהמערכת שלהם בנויה, הם לא אמורים לדעת מי שולח להם את המידע. אבל יש את הקישור הזה שהמידע הזה מהחברה הזאת סטרטפו, שהפריצה פורסמה שאנונימוס פרצו לחברה הזאת ועכשיו המידע הזה הופיע בוויקיליקס, אז אפשר לחבר אחד פלוס אחד ולראות שאנונימוס בעצם שלחו את המידע הזה לוויקיליקס. עכשיו זה הכל השערות, זאת אומרת איך יודעים באמת שזה אנונימוס? כי זה למעשה אנונימוס, הם אנונימים. יש, כן, יש להם, יש את החשבונות טוויטר של אנונימוס שמדי פעם מפרסמים שם את המידע. זאת אומרת, זה לא ממש אנונימוס, כאילו זה אנונימוס? לא, זה עדיין אנונימי, כן. כן, יש את הטוויטר הרשמי של התנועה. כן, אוקיי. ואז דרכו בעצם יודעים אם אפשר לייחס את זה לאנונימוס או לא. זה האינדיקציה בדיוק. כן. אני גם, אם אני לא טועה, גם מעלים ליוטיוב, נכון? סרטונים, זאת אומרת, וגם כך אפשר לייחס את זה להם, אבל בעצם אין איזשהו מין צינור מרכזי מלבד הטוויטר הזה, שאתה אומר, אין איזשהו מישהו שנותן הנחיה לפעולה, או שאתה לא יודע איך זה. לא, זה יש, זה כל הרעיון של התקשורת המחתרתית, זאת אומרת, התקשורת הלא ציבורית מנהם, אבל הצד הציבורי הוא, כאילו, הנציג הרשמי הוא החשבון טוויטר, לדוגמה, שמפרסם את הדברים האלה. אוקיי, טוב, חדשות נוספות. האמת שזה היה מעניין על אנונימוס, כן, תמיד יש מידע מעניין. השאלה באמת לאן זה הולך אנונימוס, זאת אומרת, האם הם עדיין נשארו האקרים ברמה של... אני חושב שזה... או שזה מין פס שהולך לצבור תאוצה, הולך להיות משהו באמת גדול, רשת עולמית כזאת ש... היא כבר רשת עולמית, הרעיון הוא כן, אני חושב שכן, זה הולך לצבור יותר תאוצה בגלל שאנשים, יש יותר ויותר אנשים גישה לאינטרנט, ואנשים... קל מאוד להצטרף לשם אם אתה ממש מעוניין, בגלל שזה אנשים מכל העולם, זה אין איזה, אתה לא חייב לגור באיזשהו אזור מסוים, אתה פשוט חייב שיהיה לך גישה לאינטרנט ורצון. זהו, ורצון, ורצון, וזה נשמע כמו אינטרסות לצופים, זה נשמע כמו... כן, לא, זה הכל, זה אם כמובן... גם מן הסתם, ידעתך, מה אתה עושה, אבל... מה שאני חושב שגם יפה בעניין הזה, וגם בוויקיליקס, זה שהרבה אנשים, זה באמת,
עם ההתחלה של האינטרנט, זה היה, ההקרים היו באמת אנשים מהמערב. אתה יודע, הילדים שהיו פורצים, גם פה בארץ היה את האנלייזר או משהו, לא זוכר את השם שלו. אתה יודע, זה היה באמת קצת יותר עניין מערבי, ועכשיו זה קצת הולך להיות למקומות של דרום אמריקה, אם אני לא טועה, מקומות יותר מדינות שבאמת נמצאות במצוקה כלכלית או מצוקה חברתית. אתה יודע, גם עכשיו אתה אומר באמת עשו פשיטה בצ'ילה וקולומביה, מקומות שכאילו לכאורה הם פחות, אתה יודע, מה שנתפס כמשתמשים הכבדים של האינטרנט. יכול להיות שאני... כן, אבל... אבל זו תחושה שזה פחות עניין מערבי עכשיו, זה באמת רשת עולמית. כן, היא רשת עולמית, אבל שוב, זה משהו ש... אם יש לך רצון, יש לך את המוטיבציה לעשות את זה, ויש לך חיבור אינטרנט, אז זה אפשרי. זה מה שאתה צריך, זאת אומרת... בשביל סנגי, איך אנשים? כן, לא, אני רק אומר שזה המוטיבציה, זה מה שאנשים צריכים, כי זה נמצא שם, זה הכל, כי המידע הזה זמין באינטרנט. גם אם אני לא טועה, גם פה בהבדלים של האקרים הקודמים, בהתחלה זה באמת היה באמת ברמה של לכבוש איזשהו יכולת, אתה יודע, גם הרבה פעמים טריקים כאלה של לעשות איזה טריקים למערכת, לעשות איזה בילינג בחיניים, אני לא יודע, של טלפונים, זה אחד הדברים הראשונים, ועכשיו זה באמת עניינים של נגד הממסד, משהו יותר פוליטי, יותר חברתי, עם אמירה בפעמים, משהו מאוד ממוקד. היה גם, כמובן, אני לא יודע אם אפשר ליחס לאנונימוס, אבל האקרים נגד ישראל שעשו פעילות, זאת אומרת, באמת משהו שנוקט עמדה אנטי גלובליזציה. כן, יותר האקטיביזם בעלייה. כן. זה משהו עם פוליטי וזה. שזה גם העניין שבאמת נראה לי שזה בשנים האחרונות תפס תאוצה, בניגוד לשנים הראשונות של ההאקרים, שזה באמת היה ענייני אבטחה או משהו כזה, אבטחת מידע, או לתפוס איזה תאגידים בכלכלתם, להראות שאפשר לפרוץ להם, ואז בעצם הם מגייסים את ההאקר אליהם או משהו כזה. זה היה מקרקר להאקר. טוב, בוא... עדיין יש את הצד היותר שחור של ה... לא, אבל פה זה כאילו בעצם בקטע של פוליטי, אז מה, פתאום היית פה לגייסו אותם לשירותיהם, אתה יודע, הם נגדים פוליטית אליהם. לא, אני אומר, עדיין יש את ההבדלה הזאת בין מה שנקרא ה-black hat ל-white hat, ועדיין יש את החברות, או חברות או ממסדים שמעוניינים באנשים עם מידע כזה, שכן... כן, יש את הפריצות האלה. אוקיי, אז יכול להיות באותו הקשר, איראן מנתקת את עצמה, מנתקת גישת אינטרנט דרכה, זאת אומרת שאנשים בתוך המדינה האיראנית לא יוכלו לקבל אימייל ולגשת לרשתות חברתיות. אני מניח שזה בעקבות המחאה שהייתה שם בשנת 2009, אם אני לא טועה. ובעצם מה, הנה, כן, זה גם בעקבות איזושהי מחאות שהיו מוגלות מתוכננות. אתה יודע, אין פה יותר מדי מה להגיד. אתה יודע, איראן, משטרים קצת יותר טוטליטריים, מנסים לחסום מידע, ראינו את זה גם עם סין בזמנו. אתה יודע, להבדיל גם ראינו את זה במערב, ומה שהיה וויקיליקס, וניסיונות לחסום מידע כזה. אבל בעצם האיראנים מגלים אפשרות להילחם נגד זה, דרך באמת שרתי פרוקסי, VPN. VPN ושירותים כמו תור, כן, שזה סוג של פרוקסי. אז בוא נדבר על זה בעצם, מה זה העקיפה הזאת בעצם? מה זה... VPN במקרה הזה זה Virtual Private Network, זה בעצם הרעיון של ליצור רשת מוצפנת בין נקודה אחת לנקודה שנייה בשביל להשתמש בזה או בתור פרוקסי או פשוט לעשות תקשורת מאובטחת בין שני הנקודות האלה. נכון, בחברות משתמשים בזה הרבה, אם לדוגמת ה... עובד מרחוק, אתה יוצר לעצמך את תקשורת VPN ואתה עובד דרך התקשורת המאובטחת הזאת. הרעיון הוא שאם החסימה נעשית בצורה של לחסום תקשורת לא מוצפנת, אז התקשורת VPN הזאת
היא מוצפנת, אי אפשר לדעת מה בדיוק הולך שם בפנים, אז זה בעיה לחסום את זה. במקרה הזה זה גם דומה למה שתור עושה, תור גם מצפין את המידע שעובר דרכו, אז לא רואים בדיוק מה קורה שם בפנים. אז בעצם לממשלה האיראנית אין אפשרות ממשית למנוע את הדברים האלה, או שגם את זה יש לה אפשרות למנוע? אם הם מעוניינים לסגור לגמרי את השאטר בקטע של לחסום את כל הספקיות אינטרנט ולחסום את כל התקשורת של הפלאפונים והתקשורת לוויינית וכל הדברים האלה, אז כן, אבל זה עוד לא הגיע למצב הזה. בסין יש לך מושג איך זה עובד שם? בסין יש את מה שנקרא The Great Firewall of China, שזה בעצם המערכת הגדולה של הפיירול שלהם, שחוסם הרבה מאוד אתרים, חוסם הרבה מאוד מילות מפתח, ותור גם, מערכות כמו תור בשימוש די גדול גם בסין, בשביל לנסות לעקוף את זה. וזה מצליח, תור מצליח לעבוד, ו-VPN נגיד. כן, בצורה מסוימת, יש תמיד את ה... תור כן, ו-VPN? VPN גם יכול לעבוד, אם לדוגמה okay. אתה יש לך, זה שוב, זה הכל תלוי, כי תמיד יש את המלחמה האינסופית הזאת בין למצוא את האפשרויות לאנשים לעקוף את זה, והממשלה מנסה שוב לעקוף את האפשרויות החדשות האלה. אז השימוש, תור הוא גם בשימוש בסין, ויש לך את האפשרות באופן תיאורטי ל-VPN גם, אם לדוגמה יש לך שרת שנמצא מחוץ לסין ואתה מנסה לגשת אליו דרך חיבור VPN, אז כן, זה באופן תיאורטי זה אפשרי, אבל כן, תור גם זאת אפשרות, ויש שירותים כמו תור נוספים שגם מאפשרים לזה. אם אני לא טועה, באמת יצא לו מזמן איזשהו דווקא סיפור על איזשהו כפר סיני שרצו לפנות, לדעתי הוא הגיע דרך איזשהו מידע אינטרנטי, אני לא בטוח, אבל אני חושב שחלק מהמידע יוצא, אתה יודע, אין באמת חסימה מוחלטת, אבל... כי זאת הבעיה, זה תמיד, אם כל עוד אם אתה מנסה לחסום דברים מסוימים, כמו לדוגמה עם סין, שיש להם את הפיירוול שלהם, החסימה היא לא שהם מנתקים את כולם מהאינטרנט, הם פשוט מנסים לסנן את האינטרנט. אז כן. כשאתה מנסה רק לסנן את האינטרנט ועדיין יש לאנשים גישה לאינטרנט, יש את הדרכים, יש גם דרכים להעביר את זה דרך לדוגמה תקשורת DNS, תקשורת שמשמשת להפיכה של לדוגמה ה-URL'ים, לדוגמה לגוגל, להפוך את זה ל-IP, אפשר להעביר תנועת אינטרנט, גם תנועת מסרים אם אתה רוצה או דברים אחרים דרך ה-DNS. תמיד יש קיימות... כמו שהיה וויקיליקס, נכון שוויקיליקס הופעה לדומיין, אז הם פשוט השתמשו כן, לא, במקרה הזה הם פשוט נתנו את ה-IP הישיר, ואז לא היו צריכים להשתמש ב-DNS, אבל הראינו שאפשר גם להעביר ממש לגלוש בצורה מוגבלת, אבל לגלוש על ה-DNS עצמו. גם על השירות הזה שהוא לא בדיוק מיועד לזה, אבל אפשרי לעשות את זה באופן טכני. איך אתה גולש על ה-DNS? אתה יכול להעביר שם, שוב, זה אם גם לא חוסמים את זה, אבל אם אתה, הרעיון הוא שה-DNS, הוא מעביר את המסרים האלה של, לדוגמה, אני מבקש, הדפדפן שלי מבקש google.com, והשרת DNS מעביר לי מידע מסוים. אז אני יכול להסוות את המידע הזה שאני מבקש, מנסה להעביר לדוגמה איזשהו מסר בתור בקשת DNS, משרת, שהשרת הזה יכול להיות מישהו אחר, והוא יכול להחזיר לי משהו שנראה כמו תגובת DNS. אוקיי, אבל זה ככה להעביר מסרים. למשתמש הפחות מתוחכם זה לא נדרש. כן, אני רק נותן דוגמאות, יש תמיד אפשרות לעקוף את הדברים האלה. כן, וכמו שדברים... תדעו שיש אופציה. כן, ודברים כמו שדיברנו עליהם, כמו עודם, על הדברים כמו דארקנט ודברים כאלה שגם ש... דארקנט גם, אני מניח שדארקנט... כן, תור לדוגמה יש לו את מה שנקרא ה-Hidden Wiki שלו, והדברים האלה של הרשתות החבויות שלו, של בתוך תור ומערכות כמו תור, שלא נגישות במקומות מחוץ לרשת תור עצמה. אז גם דארקנט, גם תור, גם VPN, בכל המדינות האלה שיש חסימות, זה אופציה... אלה חלק מהאופציות, כן. הבנתי.
אגב, ככה איזשהו מאמר מוסגר, בזמנו הייתה אופציה בסקייפ לחפש אנשים על בסיס המדינה שהם נמצאים. אם אני לא טועה, הייתה ממש יכול, אני חושב שגם עכשיו יש את האופציה הזאת, וחיפשתי בזמנו, עשיתי איזה כתבה לזה, חיפשתי בן אדם מסוריה, ותמיד אמרו לי שבסוריה אי אפשר לגשת, היה איזושהי מין תפיסה עיתונאית כזאת שקשה מאוד להשיג אנשים מסוריה, לראיין אותם. והצגתי מישהו מסוריה, אם אני לא טועה, מדמשק או מחלב או משהו כזה, אני לא זוכר כבר את המקום. אוקיי. ואתה יודע, שיחה מאוד ידידותית, במהלך השיחה גם אחרי, אתה יודע, אחרי שהזדהיתי לא זוכר, מישהו, לא זוכר, אפילו לא הזדהיתי מאיזה מדינה אני, ואז פשוט אמרתי לו, תשמע, אני באמת אני מישראל וזה, והייתה שיחה נורא נעימה, ואני חושב שגם, אגב, גם סקייפ בהקשר הזה, היא רשת שמאפשרת באופן מסוים, בגלל צורת הפעולה שלה, לאנשים ממדינות שונות לתקשר, זאת אומרת, גם מדינות חסומות לכאורה, נכון? כן, סקייפ, התקשורת של סקייפ היא מוצפנת, הפרוטוקול עצמו הוא מוצפן, אבל שוב, זה משהו שאפשר לחסום, אבל גם אפשר לעקוף אותו, אם אתה לדוגמה משתמש בתור ומעביר על זה את הסקייפ, אפילו שזה בטח יהיה קצת איטי, אבל יש, כן, אפשר לתקשר גם בדרכים כאלה. ובעניין הזה, אתה יודע, עלה לי רעיון, אתה יודע, אני זוכר שאני עשיתי, עלה לי רעיון אולי קצת, אתה יודע, אני נורא אוהב את העניין הזה של התרבות אינטרנט, ליזום, אתה יודע, בין בתי ספר, ישראל, סוריה, ישראל, ירדן, whatever, כל המזרח התיכון, שיחות, אתה יודע, יזומות בסקייפ, להכיר את השכנים. השני, כן. ללמוד, אתה יודע, ללמוד שפות דרך זה, ללמוד תרבויות, כאילו לקרב קצת, אתה יודע, באינטרנט ככה, בשנים האחרונות מה שאני רואה שהאינטרנט נסגר, כל אחד נסגר בקבוצה שלו. אנשים משתמשים באינטרנט בשביל לסגור אותה, לשים את עצמם בקבוצה מסוימת, בפייסבוק, אז זה פייסבוק בעברית. במקום ליצור איזו תקשורת, אתה יודע, אז יש את הבדיחה הזאת שאומרים, אל תפתחו פייסבוק בעברית כי כל הארסים יבואו. אז אתה יודע, כאילו, כי זה ייצור כאילו מחנה נורא קטן של אנשים לזה. כן, אבל באותה מידה זה גם יכול ליצור קבוצות, קבוצה לדוגמה עם נישה מסוימת, אבל הקבוצה עצמה היא נמצאת בכל העולם, יש לך אנשים בכל העולם. נכון, נכון, נכון. מסכים, עם קבוצות מתחומי עניין, כמו אתאיסטים, שנגיע לזה גם במהלך הזמן, שבתוכנית הזאת גם נדבר על זה, על אתאיזם שהתגבש באינטרנט בצורה מאוד משמעותית, בעקבות את זה, נכון, תחומי עניין, אבל אני חושב שבהקשר הזה, אם, בקיצור, רעיון, אני זורק את זה מי שרוצה, אני זורק את זה. נשמע סבבה. כן, אתה יודע, ליצור באמת קבוצות של תקשורת עם דרך הסקייפ, כי תשמע, כשאני הגעתי אז לבחור הזה, בסוריה שם, אז הייתה לה שיחה, והוא המליץ לי אפילו על מסעדה שיש בה את החומוס הטוב ביותר בדמשק. באמת, אני לא צוחק, זה היה כאילו, זה היה עד כדי ככה, אמרתי לו, תשמע, מה, כשאצלנו מדברים כל פעם על סוריה, אז מדברים על החומוס וזה, אז הוא אומר לי, כן, תשמע, החומוס זה זה, יש באיזה מסעדה, אני לא זוכר, אבל, אתה יודע, דברים שהם נורא טריוויאליים, אני חושב שזה יכול להוריד את הלהבות. בין מדינות, לא יודע, אופציה, האינטרנט מאפשרת לנו את זה במרחק הקלקה, זה כבר לא לעשות פגישות באוסלו. מה שזה לא יהיה, זה מרחק... האוסלו הווירטואלי. מה זה? האוסלו הווירטואלי, כן, שיהיה איזשהו... כן, אז אתה יודע, זה מעניין, זה משהו שהוא אופציונלי, אני אפילו זוכר שקראתי על כמה אנשים שעשו שיחות כאלה. אגב, עשיתי גם שיחה עם מישהו, סתם, רעיון עיתונאי, דרך סקייפ, עם בחור מהרשות הפלסטינית, שסיפר על ה... אתה יודע, זה מצחיק שזה לא רחוק, אבל זה מצחיק שזה גם... עכשיו הרבה יותר נגיש והרבה יותר קל לעשות את זה, ולדעתי זה משהו, זה כפפה שצריך להרים, זה אינטרס של כולם, לדעתי. טוב, עוד אנחנו ככה, אם, אתה יודע, מדברים על שלום וזה, וגוגל ופייסבוק... מוחקות תוכן בהודו. אז מה קרה? הרגשות הדתיים בהודו נורא נפגעו כנראה מתוכן, גם רגשות דתיים וגם רגשות פוליטיים, כי מנהיגים דתיים שם העלה תוכן פוגעני, ופייסבוק וגוגל התכופפו בפני ממשלת הודו?
כן, כן, ככה זה נראה. הם, הם הורידו דפים ש, שממשלת הודו ראתה בתור משהו שדיבר מילים לא יפות על, על מנהיגים פוליטיים ודתיים במדינה. אני חושב שזה רק מילים לא יפות, אבל אוקיי, יכול להיות. אז מה, תגיד, מה קרה ל-Do No Evil? כאילו, מה קרה שהם לא רוצים לעשות כנראה evil? שזה יותר... זאת המלצה, זה לא דווקא המוטו. זה משהו ש... זה בטח בכניסה ל... If you can, do no evil. זה על השטיחון בכניסה לגוגל, כנראה כתוב Do No Evil. כן. אני, לדעתי פייסבוק זה do evil, לא? או שאני מקצין. פייסבוק הוא עולם לא. פייסבוק הוא עולם לא. אולי we have your information. Your private? Your privacy? כן, או we know where you live. זה מוטו של פייסבוק. אז כן, אז אתה יודע, זה קצת מפתיע, אתה יודע, קצת מאכזב, כי גוגל תמיד הציגה את עצמה כמי שכאילו ניטרלית, היא לא מתערבת, וכולנו מכירים את הסיפורים שבהתחלה אנשים ביקשו שיסירו זה, והיא אמרה, לא, אנחנו לא מתערבים, אנחנו לא נוגעים, ופתאום חושבים, יש התערבות. כן, אולי זה, זה היה הרעיון כשסרגי ולארי הקימו את החברה, אבל זה נראה שה... הרצון של, אתה יודע, המחזיקים, אנשים שמחזיקים בגוגל כרגע, זה לא בדיוק הכיוון, זאת אומרת, בכל זאת, חברה, זאת אומרת, כן, זה משפיע. קרה באיזשהו מקום שאמרו, שאתה יודע, שאנשים אמרו, מה אתם כאילו רוצים מהם, זה לא, זה עמותה. זה חברה שצריכה להרוויח כסף, אתה יודע, בין הודו אומרת לחברים, יש לנו מיליארד פלוס אנשים פה. זה הדרך שלנו, הדרך החוצה. אגב, זה תרגום די יפה, הדרך שלנו, הדרך החוצה. My way or the highway. זה תרגום כזה בשקף שלי. הדרך שלי או לכביש המהיר, זה לא כל כך מסתדר. זה הכביש שלי או הכביש המהיר. אז... אז כן, אז אתה יודע, בסופו של דבר הם לא עמותה והם לא זה, ויש בזה משהו. עכשיו בוא נעבור לאייטם שאתה ממש לא רוצה לדבר עליו, אבל זה אפל פנבוי, מה זה? זה מין מושג כזה שיוצא לנו בשיחות לפעמים לדבר עליהם, אתה מניח שזה חובבי מעריצים של אפל, אבל זה נשמע לי כמו כינוי גנאי כזה של מעריצי אפל. דיברנו על זה שרצינו להכניס את האייטם הזה, אז אמרנו, בוא נדבר על אייפד 3. אני אמרתי, בוא נדבר על אייפד 3, ואתה אמרת, מה יש לדבר על זה? אין ממש לדבר על זה, הוא יצא מתישהו, זהו. אין סיפור. אותו דבר עם האייפון 5, יצא מתישהו, אין ממש לדבר על זה. וגם בהקשר הזה שאתה אמרת לי, אתה אפל פנבוי. אז מה זה אפל פנבוי? זאת אומרת, מה... יש באמת איזה קאט, נכון? גם צחקו על זה בסימפסונס, זאת אומרת... Cult of Apple, כן. לא, שהרעיון הזה של אנשים שאוהבים את הסטייל של אפל, או הם אוהבים יותר בסטייל של אפל, וכל דבר שאפל יוציאו, הם ילכו ויקנו, לא משנה אם זה מבחינה פונקציונלית, אם זה מתאים להם, או אם חסרות אופציות, לדוגמה, כמו ג'אווה ופלאש. או אם זה עובד. כן, כמו לדוגמה... או אם זה עובד, או שווה את המחיר, או עוד שנה זה לא יתחלף. כן, יש, לאפל יש הרבה בעיות, אבל אנשים מסוימים פשוט מעדיפים להתעלם מהבעיות האלה ולהגיד, אני אקנה את זה בגלל שזה... סמל סטטוס, או שזה כל כך יפה ומדהים מבחינה עיצובית שאני אלך על זה, אבל בסדר. אגב, יש. הרבה אנשים שוכחים שלפני האייפון, אגב, שאני ממש חושב שהוא לא כזה מכשיר מדהים, אם אתה רוצה לבוא, באמת, אני לא יחיד. מה? אתה לא היחיד שחושב ככה, זה בסדר. כי עשיתי את הבדיקה הכי בסיסית, גם ל... רוכשי אייפון ואייפד, אתה פשוט אומר להם, אתה יכול לראות סרטון ביוטיוב? תן לך דפדפן? כן, פלאש זה רק אחד מהחסרונות.
גם היה עד שהם הוסיפו את האופציה למה שנקרא ל-3G, ועד שהם הוסיפו ל-4G. אפל הם, מבחינת פונקציונליות, לפחות במכשירים הניידים שלהם, הם נמצאים כמה דורות מאחורי, אפילו חברות כמו HTC או נוקיה, אבל הם יותר משקיעים בעיצוב של המוצרים שלהם מאשר בפונקציונליות של המוצרים שלהם, והרבה מאוד בקידום. ומחלקת הפרסום של אפל עובדת הרבה מאוד. רגע, היחס, זאת אומרת, השיווק והיחסי ציבור. כן, טוב, מה נגיד? בסדר, זה לא שאפל לא, כאילו, אין להם שום דבר, אבל יש פשוט את מה שנקרא, הם overrated. אבל זה... אפל פנבוי זה, דעתי, אומר... אבל זאת הדעה שלי, זה הכל. לא, ברור, תשמע, זה גם הדעה שלי, בסופו של דבר, אתה יודע, אם מצליחה קשה להתווכח, בסופו של דבר חברה מאוד מצליחה, אז, אתה יודע, אי אפשר להתווכח, ואנחנו יכולים עד מחר להגיד מה שאנחנו רוצים על זה וזה, אבל הם מוכרים המון, ואתה יודע, הם מייצרים המון את הדברים האלה, וזה, אתה יודע, מעניין מה יקרה, האמת, אחרי שג'ובס... הלך ל-I-Heaven, אז מעניין אותי, I-Heaven או I-Hell, אני לא יודע למה הלך, אבל אחרי שהוא ב-Hi, עד שהוא ב-I-Hi, I-Bi, אז סתם, אסור. אסור לצחוק על זה, זה לא יפה. אז מעניין אותי באמת מה יקרה עם החברה הזאת עכשיו, אתה יודע, זאת אומרת, זה כבר לא... עדיין אותם, הוא היה הפרצוף של החברה, אבל בסופו של דבר, האנשים קנו את ה... את המוצרים בגלל העיצוב שלהם. אז זה לא ממש, זה לא הולך להשתנות, זה לא שסטיב ג'ובס ישב ועיצב כל אייפון ובנה כל אייפון ואייפד במו ידיו, אז זה לא... האמת שלצערנו זה לדעתי אנשים בסין עשו כל אייפון ואייפון. כן. הסיפור האמת שכל התאגידים האלו... כן, זה מתחבר גם למה שדיברנו עליו קודם, כאילו בסופו של דבר אפל היא חברה כמו כל חברה אחרת, ואפילו אם הם טוענים שהם... מתייחסים לעובדים שלהם קצת יותר טוב, עדיין הם... ה-bottom line שלהם הוא לעשות כסף. איך נקרא המקום הזה? שכחתי. יש את המקום הזה שמייצרים את... Foxconn. יש את החברה הגדולה שמייצרת את רוב הגאדג'טים שנמכרים. כן, ששם מתאבדים שם כל הזמן, לא? כן, יש להם אפילו רשת כזאת שתופסת את האנשים שקופצים מה... מהקומות העליונות. אתה רציני או שאתה מסתכל? לא, אני רציני. יש להם רשת גדולה שהם פרסו שם. כי יש להם כל כך הרבה אנשים שמנסים לקפוץ. זה נשמע כמו מקום מהנה. כן, נו. אם יש רשת, שתופס אותך. כן. וואו, מעניין אותי אם מורידים להם את דרישות העבודה. יכול להיות, כן. ואם הם חושבים, ודאי, הם חושבים רק על השורה התחתונה הזאת. אני משאר, כן, זה בטח להוריד לך איזה חצי מהמשכורת על ניסיון התאבדות. הסברת את ההפסקה שלך על התאבדות. כן. אוקיי, זה כל כך לא מצחיק, זה באמת אני חושב שגם אוקיופאי... קצת הומור שחור, זה בסדר. לא, אבל אוקיופאי, וול סטריט ואוקיופאי זה, צריכים לעלות את הדברים האלה על סדר היום, כי זה הצביעות הזאת של המוצרים היקרים, כן, אבל בסופו של דבר, אני אומר בסופו של דבר, לא, זה לא תוכנית, אנחנו לא תוכנית חברתית ופוליטית, זה לא הנושא לדבר עליו, אבל אתה יודע, יש לזה השלכות לטכנולוגיה. הצביעות הזאת קיימת אצל כמעט כל האנשים גם כל האנשים, הרבה מאוד מהאנשים ש חלק מהם, חלק מההפגנות האלה נגד החברות האלה, בסופו של דבר משתמשים במוצרים של החברות האלה, אבל זה כבר... אתה לוקח את זה קצת יותר רחוק. כן, בסדר. יש מה להגיד על זה, אבל זאת כבר תוכנית אחרת. אז אוקיי, מסתבר שגוגל, אנחנו חוזרים לגוגל, באייפון, בסיפור אחר, מסתבר שגוגל עוקבת אחרי הרגלי הגלישה שלנו גם כשאנחנו גולשים דרך אייפון ומק. זה דיווח שוול סטריט ג'ורנל פרסמו. מסתבר, אתה יודע, מלבד זה שחשבנו שגם שאפל עוקבת אחרינו, שהיה שאת התוספת הזאת, שאת הפיצ'ר הזה, שכחתי איך קוראים לו.
כן, בתוך האייפון, שהוא מנטר את המיקומים שלך. כן, של ה-GPS במקרה הזה. כן, כן, שכחתי את השם שלך. דיברנו על זה באחת התוכניות. כן. אז מלבד זה מסתבר שגם גוגל מצליחה לעקוף את ההבטחות, את הגדרות ההבטחה של ספארי, ולאסוף עלינו מידע. זאת אומרת, עדיין, גם אם אנחנו גולשים דרך אייפון וכדומה, גוגל מצליחה לעקוב אחרינו. יש דרך, מלבד תוכנות או דברים כאלה, באמת להימנע ממעקב כזה, זאת אומרת, מהאפשרות הזאת שינטרו כל צעד ושעל שלנו באינטרנט? חלק מה... תראה, יש תמיד את האפשר... לא, זה חלק מה... זה עניין של להסתיר מאיפה אתה מגיע, אבל יש גם את האופציה הזאת של... של... במקרה הזה זה גוגל פשוט ניצלו משהו בתוך ה... בתוך ה... הדפדפן. הם השתינו איזה קוד, הם עשו... כן, זה קוד בצד שלהם שאפשר להם לקבל את המידע הזה מספארי, מהדפדפן שנמצא על... עברת מחדל על אייפונים ועל מכשירי ה-i-devices. אבל במקרה הזה זה כן, זה אם אתה השתמשת בשירותים של גוגל, הבעיה היא ששירותים של גוגל לפעמים כוללים מודעות של גוגל, והמודעות האלה נמצאות בהרבה מאוד אתרים. אז בעצם מה שאנחנו מדברים עליו, גוגל גם עושה איזשהו מין תרגיל כזה, משתילה איזה קוד... בשביל לעקוף את הדפדפן ספארי שמשתמשים בו באייפונים ואייפדים. כן, ובעצם אוספת לנו עוד מידע. אני פשוט תוהה עם המידע הזה שיוספה את זה, עם כל המידע הזה שיוספת לנו, איך היא לא ידעה שבאז וגוגל פלוס יהיו כישלון? זה, אתה יודע, כאילו... גוגל פלוס, זאת אומרת, גוגל באז, כן, גוגל באז בהחלט היה... The Wave. שם, גוגל Wave גם, כן. אבל, לא, אבל גוגל פלוס איכשהו מנסה לחזור, זאת אומרת, להחזיר את ה... תהילה לרשת החברתית של גוגל. לא, כי הם כמעט, לפי הנתונים האחרונים, הם בסביבות ה-90 מיליון משתמשים, אז הם כן... כן, אבל אני בא להגיד משהו מאוד פשוט, עם כל הטירוף הזה של המידע האישי שהם אוספים עלינו, בסופו של דבר, הם לא אוהבים את השורה התחתונה של עצמם, הם לא באמת מזהים מגמות, שוב, אני מקצין פה, כמובן שאני הולך ולוקח את העניין הזה עד הסוף, אבל... אני חושב שהאיסוף זה איסוף יתר, גוגל אוספת יותר מדי מידע, ועכשיו, הסיפור הזה עכשיו, שהיא עוד מנסה לעקוף את הדפדפנים, בשביל לאסוף עוד מידע, אני חושב שזה קצת מטורף, וזהו, אתה יודע, הם לא צריכו לעשות את באז ואת וייב, אז כאילו, אתה יודע, אז כמה כבר המידע הזה הוא מועיל להם? נסה להבין. יכול להיות שהרבה אנשים אמרו באותו זמן וייב ובאס, ואז אמרו, רגע, בוא נעשה את זה. או משהו כזה, לא יודע. עוד משהו של גוגל, שוב, זה גם משתלב פה לאותו סיפור. אני לא כל כך מבין את הסיפור הזה, אבל יש איזה דיווח בבלוג של ניו יורק טיימס, משתופי טרמינטור, משהו בסגנון משהו כזה, נכון? שאמורים, אתה שם את זה ואתה רואה augmented reality, זאת אומרת כל מיני מידע על ה... נגיד אתה הולך בפארק, אז אתה רואה שכתוב לך, אני יודע, נתונים היסטוריים או דברים שיש באזור וכאלה, נכון? אני מבין, זה הרעיון. כן. זה מלבישה איזושהי שכבות מידע על המידע שיש לכם. אני חושב שזה הטרמינטור של ה... פרייבסי שלכם, זה מה שאני חושב, זה הדבר היחידי שהוא טרמינטור פה, אבל בסדר, אני יודע, עוד מידע, אם זה יכול לעזור לאנשים, זה עושה, זה, אתה יודע, אין לי איזה שהם... תראה, בסופו של דבר... לא, לא ככה יודע אם של גוגל, או שזה משהו שמדברים עליו שיהיה של גוגל. לא, גוגל, כן, גוגל, גוגל רוצים... למכור את זה, אבל בסופו של דבר צריך לזכור שכל הפרטיות הזאת וכל המידע הזה הוא
הוא מנדבים אותו. אנשים משתמשים בשירותים האלה, הם צריכים להבין שהמידע הזה הולך להיות שם, בחוץ. דיברנו על זה גם קודם, זאת אומרת, זה משהו. דיברנו, אתה דיברת על זה. אני דיברתי על זה, ואני עדיין בעמדה הזאת, שאנשים משתמשים בשירותים האלה, בעיקר ברשתות החברתיות האלה, הם צריכים להבין שהמידע הזה הולך לאנשהו, זה לא שהם שמים את זה באינטרנט, ואף אחד לא יראה את זה, ורק החברים שלהם וזה, זה המידע הזה שם, והחברות האלה משתמשות בזה, וכמו שאמרנו, כמו ששנינו אמרנו קודם, אלה חברות, חברות, והבאטום ליין שלהם הוא להרוויח כסף, וככה הם עושות כסף, אז אין פה שום הפתעה. מה שאני אז אמרתי, שזה בעצם אנשים, זה כמו אנשים שנכנסים לאח הגדול ואומרים, וואי, פגעת לי בפרטיות. בסדר, אתה יודע, אני חושב שאנשים לא מודעים לזה כל הזמן, ולא זה, והידיעה באה די מוזרה, אבל מסתבר שפרצו, אוקיי, כאילו בואו נסיים את זה כאן, אני יודע, פשוט אנחנו יכולים להמשיך לדבר על זה, אבל אני מסכים, נכון, מסכים, אין מה לעשות, זה בעיה של הגולשים, אבל אתה יודע, זה גם שירותים שעוזרים לאנשים, זה איזשהו שירות, אפשר, אני חושב שאפשר, בוא נגיד ככה, אני חושב שאפשר לתת את השירותים האלה, בלי אופציה של איסוף מידע. זה מה שאני חושב. אולי שישאירו אופציה שבה אתה קונה את המכשיר במחיר יותר גבוה והוא נטול מידע, נטול מעקב אחרי הפרטים שלו, נגיד, אופציה. אוקיי. בוא נשאיר את זה ככה. אז טלפונים לוויינים, מסתבר שאנשים משתמשים בזה, צריכו לפרוץ אליהם. כן, זאת אומרת... ועכשיו מי שמשתמש בהם זה באמת צבא... כן, צבא, יש חברות מסוימות שמשתמשות בהם, כן, זה גם לא רק לאזורים, זאת אומרת, בעיקר לאזורים שאין בהם קליטה לפלאפונים רגילים, כן, לדוגמה באמצע האוקיינוס, אבל... כן, רגע, הצליחו לפרוץ בעצם למה? להצפנה, שהפלאפונים האלה הם פלאפונים מוצפנים והצליחו לפרוץ להצפנה של הפלאפונים האלה. אחרי שסיפרת את מה שסיפרת אז על שדיברנו על המידע הזה שיש לקורים גרעיניים, הצליחו לפרוץ. אתה יודע, זה קצת חדשות קטנות לצורך העניין, אבל אתה יודע, זה כמו שגונבים הרבה דברים מבסיסים צבאיים. לפני כמה זמן קראתי שגנבו איזה כמה אלפי פגזים מאיזה בסיס בצבא, אתה יודע. אף אחד לא שומר על השומרים בהקשר הזה, וזה קצת, אתה יודע, זה קצת התמימות הזו שאתה אומר שיש איזה גוף ששומר על המידע וזה. כן, בסוף גם זה... שוב, אם אין... בסוף גם זה 1, 2, 3, 4, 5 כאן בסיסמה. כן, אם אין... אם כן, אם אין מישהו ששומר על הדברים האלה, אז זאת בעיה, אבל אני יכול להכניס פה את הרנט שלי על כל הקטע הזה של הקוד הפתוח, שבמידה וכן, כשיש קוד פתוח, אז הדברים האלה הם פתוחים לציבור, ואנשים יכולים לראות מה קורה שם מאחורי הקלעים, וגם למצוא באופן אקטיבי, לחפש את ה... את הפריצות האלה ולתקן אותם באופן יותר מהיר, אבל זה... משהו שבניו המפשיר כבר זה, נכון? אנחנו נגיע לזה, נכון? ניו המפשיר העבירה איזשהו חוק, ודעתי, אתה יודע, זה השני סטנד שלנו בהקשר הזה, ניו המפשיר העבירה איזה חוק של אופן סורס. זהו, זה התחלה, כן, אולי, זה הצעת חוק כזאת ש... שפשוט אומרת שהם יותר לדחוף את ה את ה את האימוץ של פרוטוקולים פתוחים ותוכנות קוד פתוח בשביל לשימוש של של המדינה. עוד איזה חדשות, אולי אפשר להגיד שהן אופטימיות, אפל, דיברנו על זה מזמן, שבאייבוקס לכתיבת אייבוקס אוסר האפליקציות שמאפשרות לך לכתוב ספר, נכון? לפרסם ספר. בזמן הדברנו שהיה שם חוק דרקוני לחלוטין, זאת אומרת שאם אתה... משהו ממש הזוי זה היה, אם אני לא טועה שאתה... גם אם אתה לא רוצה לפרסם את הסיפור הזה, גם אם אפל דחתה את הספר שלך,
אתה לא יכול לפרסם אותו בשום מקום אחר או משהו כזה, נכון? משהו... כן, שאם היית, שאם כתבת את הספר בעזרת המערכת הזאת של אפל... זה של אפל. כן, תחת הרישיון שלה, אז היית חייב לפרסם אותו דרך השירות של אפל, ובמידה והם לא קיבלו את זה, אז לא יכולת למכור את זה בשום מקום אחר. אז עכשיו הם חוזרים בהם, נכון? משהו כזה, זה מה שאני מבין, ומורידים את הסעיף הזה? הם לא טוענים לבעלות על התוכן שלך. כן. זה מה שאני, זה השורה התחתונה. אבל שוב, תבדקו באותיות הקטנות, אני לא הייתי מסתמך על זה. זה היה פורסם באתר הזה, איך אומרים את זה? מאשבור. כמעט יצא לי. אז שם זה פורסם, שהם הפסיקו עם זה. אנונימוס, עוד ידיעה באנונימוס, אנונימוס... צוטטו, אפשר להגיד, או הצטרפו ללא הזמנה לשיחה של שיחה של סוכני FBI, נכון? Feds. לא רק שזאת הייתה שיחה של זאת הייתה שיחה של ה-FBI, שיחה של ה-FBI עם סקוט לניארד, אבל השיחה הייתה על אנונימוס. והם פרסמו את השיחה. כן. תשמע, זה משעשע, אני מוכרח להגיד שזה הרבה פעמים, זה בדיוק, אתה יודע, זה גם מתקשר לשיחה הקודמת, שחזרו, שמי שומר על השומרים, ואתה יודע, באמת מי... עוד אקט מחאתי שככה הוא יותר סימבולי של אנונימוס, למרות שלדעתי גם היה שם מידע, אני בטוח שה-FBI לא היה שמח שהוא יצא לכולם. כן. זה להביך אותם בגדול. זה... פייסבוק כתירוץ, זה גם משהו ככה חוזר על עצמו כל הזמן, שאנשים נוטים להאשים את הטכנולוגיה, להאשים או לייחס לטכנולוגיה דברים, כי זה, אתה יודע, כי זה נורא נוח להאשים את הטכנולוגיה, או נורא נוח להוציא אותנו מהשוואה, את בני האדם, את הפעילות של בני האדם. אתה יודע, זה כמו ש... גם קשר איזשהו מאמר ש... ש... אני אשים פה. זה, כמו שלא אי אפשר לייחס את המהפכה הצרפתית לכרכרות ולסוסים, זאת אומרת, זה מה שהניע את זה, ככה גם לא חושב שזה נכון לתת לפייסבוק את ההשפעה, בטח ובטח, שכולם אומרים שפייסבוק זה האביב הערבי, וטוויטר זה ההפגנות באיראן, אני חושב, אם כבר אפשר לייחס למישהו אינטרנטי, אני חושב שהרבה מזה זה וויקיליקס, והרבה מזה, אתה יודע, דווקא המידע שהיה שם, לא הטכנולוגיה, זאת אומרת, אני לא חושב, אתה יודע, מה, הכלי הזה, כי גם, אתה יודע, גם באיראן היה המון שימוש בסלולר, ואנחנו חושבים שאומר שזה מהפכה סלולרית. וגם באביב הערבי, אס-אמסים וכאלה, ויש, אני חושב שיש איזושהי נטייה של של הגורמים האלה, לרכב על הגל, להראות, אנחנו, הרי להגיד שפייסבוק הם מהפכנים, או טוויטר, הם זה, כשאנחנו רואים שהם, כמו שראינו עכשיו, שהם לפעמים מוחקים תוכן, מסירים תוכן, ראינו שטוויטר, ונראה לי שגם נגיע לזה בהמשך, טוויטר גם עוקבת אחרי, מצנזרת, נכון? טוויטר מצנזרת טוויטים, כן. אז לראות בהם כאיזה אבירי מהפכה, אתה יודע. לא, זה כלי. זה כלי. כלים שאפשר להשתמש בהם. ואני חושב שהיחס המרדני והדמוקרטי שנותנים להם הוא לא כל כך קשור למה שהבעלי חברות האלה באמת רוצים לעשות. זה לא, שוב אני אומר, זה לא עמותות. טוב, בוא נעבור קצת לתלת מימד. אנחנו זה... אגב, מעניין אותי אם אני נעלה את זה ליוטיוב, יש אפשרות, ראיתי שיש אפשרות להוסיף איזה אופציה של תלת מימד ביוטיוב. כן. מעניין אותי אם אפשר, הסרטון הזה ביוטיוב. זה בא אחרי ה-HD, אז כן, הוסיפו את התלת מימד, כן. אז כן, אני לא יודע. אישה בת 83, קיבלה לסת, נכון? שהוא נעשה במדפסת תלת מימד. הודפסה, כן, הלסת הודפסה במדפסת תלת מימד. או, זה היה בבלגיה. מעניין אותי אם עשו ופל במדפסת תלת מימד.
אני חושב שקודם ניסו עם הוואפל וראו שזה עובד, אז עברו לו. השתילו לוואפל, ואז, לא, כן, אתה יודע, מה יש לו בבלגיה, שוקולד וואפל. אבל כן, ולסת, זה גם, יש, אז אם אתם פעם באה בבלגיה, באנטוורפן, או איפה שזה לא יהיה. טוב, אין מה להגיד אותו על בלגיה, אתה יודע, זה סתם. לא, זה יותר הצד הזה של המדפסת התלת מימדית, שאולי אפשר, דיברנו על זה קודם, אפשר ללכת לפיירט ביי ולהוריד את הלסת הזאת לפיירט ביי, מה גם. זהו עלה לשם. תראה, זה מאוד, אני אומר שזה, באמת מדברים על זה המון, על המדפסות האלה, השאלה באמת כמה זמן, אתה יודע, אני נורא צחקתי בזמנו על איזה עתידן שאמר שנוכל להדפיס גלידות ודברים כאלה. ופתאום, אם החומר הוא... לא, יש... כן, יש חומרים שהם מכילים. זה לא בדיוק, זה עדיין לא הגיע לשלב הזה של, אתה יודע, מה שאתה רואה במסע בין כוכבים, שאתה מזמין שם משהו מהמכונה, אבל כן, זה יש כבר מדפיסים... מדפיסים את השימוש פרקטי לזה, ויש את המדפיסים כלים, ויש אפילו הדפיסו אוטו, ממש... כן, כן, אבל בוא נהיה כנים, הוא בזמנו, שוב, יכול להיות שאני עושה פה איזשהו, אתה יודע, כעסו עליי פעם שעברה שדיברתי פה על, שנתתי איזה ציטוט של מישהו, אז אתה היית שותף בשיחה הזאת, אז אני אומר שיכול להיות שבהקשר הזה, מה שהוא הוא עשה זה השוואה בין היום אנחנו צריכים לצרוך תוכן דרך המחשב ופעם היינו צריכים את זה כספר. אז הוא עשה את ההשוואה שזה כאילו אותו דבר, אבל אתה יודע, השוואה לא נכונה כי ספר הוא משהו פיזי. זה לא, אתה יודע, והגלידה היא בסופו של דבר משהו פיזי, אז גם אם המדפסת, גם אם תהיה לי מדפסת תלת מימד, אבל לא יהיה בה את הטיונר הזה, או מה שזה לא יהיה, שיש בו את החומר, אני לא, אתה יודע, הוא כאילו דיבר באמת על ממש כמו מסע בכוכבים, שאתה יכול לשדר את המזון. שוב, יכול להיות שאני מצטט את זה לא נכון, יכול להיות שזה, אבל זה מה שאני התרשמתי שהדיבור שלו היה, שאתה יכול לשדר את זה ממקום למקום. אוקיי. זה נראה לי קצת לא יקרה בשנים הקרובות. מדפסת שאתה יכול לשים בה את כל הדברים האלה, בסדר, אז היא תוריד את המתכון, אתה יכול להוריד את המתכון, וזה ייצר לך, כמו שיש את היוצרי לחם, לא יוצרי לחם, איך זה נקרא, bread maker, איך זה נקרא, כן, אלה. בסדר, אז אתה יכול לחבר את זה לאינטרנט ולהוריד את המתכון, בסדר, אבל עדיין החומר חייב להיות שם, הוא לא מייצר את זה מעצמו. זה ככה להגנתי. לא כרגע, כן. לא כרגע, בסדר, זה ככה מה שאני אומר להגנתי, אני חושב שהוא התכוון לכיוון של לשדר את המידע הזה, כמו ש... אתה יודע, כמו שאני קולט דרך האינטרנט, אני לא מוריד את הספר. אני, אתה יודע, אני כאילו... אני כן מוריד אותו, אבל זה לא כספר. לא כן. משהו פיזי. פשוט מוריד את המידע. כן. אוקיי, אז ניו המשר, יש להם חוק של אופן סורס, זה ממש משהו קצרצר ביותר, נכון? שהם אומרים שיש להם איזושהי... כן, זה הסכמנו את זה, כן. שפשוט הם אומרים שהם יקדמו שימוש יותר נרחב באופן סורס, נכון? הלאה, אנחנו מתקדמים. בחור בסאוס קוריאה עשה ריטוויץ. הוא עשה כאילו... ריטוויץ, אני טוויץ של טוויץ. טוויץ של טוויץ, או משהו כזה. כן. על מנהיג קים ג'ונג איל 2? לא, קים ג'ונג איל. קים ג'ונג איל, כן. זה הבן שלו? זה לא הבן שלו? לא, לא, הבן שלו זה קים ג'ונג און. זה היה על קים ג'ונג איל. אז הוא עשה... המנהיג שנפטר לאחרונה. אז עוד זוכרים לו את זה? לא סלחו לו אחרי ש... לא משנה. והבן אדם הזה נכנס לכלא על... שהוא פגע בביטחון הלאומי. אוקיי. מזל שהם נורא רגועים שם, כי אתה יודע, הם נורא כאילו... נורא רגוע, לא מגזימים בתגובה שלהם. אין מה להגיד על זה, חוץ ממה שזה משתלב באמת למידע שאמרנו שבאמת... טוב, זה לא קשור לטוויטר, אבל הדבר הבא קשור לטוויטר. גוגל מצטרפת גם למגמה של מה שדיברנו על זה, של צנזור של טוויטרים, והולכת לצנזר פוסטים. אם היא תקבל דרישות כאלה מממשלות
מדכאות, טוטליטריות, דכאניות לדעתי. כן, זה לחסום שגוגל... אז בוא נגיד, שוב פעם... יחסמו פוסטים מבלוגר והשירות... לא מפייסבוק ולא מגוגל ולא מזה תצא המהפכה, אולי הם ישזרו לנו בתור כלים, אבל הם שוב, הם כלים, צריך לדעת להשתמש בהם, צריך לדעת להיזהר בהם גם, כמו ש... עוד דבר. טוב, אסטוניה, יש משהו חדש להגיד על אסטוניה. מאמצת חוקים של אנטי פיירסי, בדוגמה לארצות הברית. כן, מה זה החדש? זה נשמע כאילו אני מכיר את החדשות, כמו יעקב אילון, לא? כמו... יש משהו להגיד על זה? אני לא יודע, זה כאילו בעס, אתה יודע, כאילו... כן, החדשות מבעשות, אין מה לעשות, זה משהו ש... כן. והנה, או, זה דווקא משהו מתקשר למה שדיברנו עליו. מסתבר שאם אתם משתמשים בתור, כמו שדיברנו פה על תור וכל הכלים האלה, ומחוסם את המעקבים אחריך, FBI עשוי לחשוד בך שאתה טרוריסט, נכון? כן, זה פשוט במסמך שה-FBI הוציא באיזשהו פלייר שלהם. זה שהודלה. כן, לא, יש שם את ההגדרות שלהם שמשהו, משהו ש... מה גורם לך אולי לחשוד במישהו שהוא טרוריסט, אם אתה עובר על הרשימה של הדברים שהם רשמו שם. כן, וחלק מהדברים האלה מדברים על שימוש בשירותים כמו תור או שירותי פרוקסי ודברים כאלה. זאת אומרת שאם אתה לא בא לך שיעקבו אליך מידע, יש מצב שגם יחשדו בך שאתה טרוריסט. כן. כאילו אם אתה דואג לפרטיות שלך, עובר, אז יכול להיות שזה. כן. קצת... אתה יודע, הון, שלטון, אתרי אינטרנטון, וכאלה, לא צריך חרוז אחר, אבל קצת מבאס ש... אתה יודע. שבאמת כאילו גם ה-FBI וגם זה, זה ככה איזשהו... לא רק שהם זה, הם גורי חיילה, עזוב, תחשוף את הפרטיות שלך, בואו, אנחנו רוצים לדעת עליך יותר. וגם דיברנו על זה באחת התוכניות, שבאמת יש איזשהו מין הלימה בין... הם משתפים פעולה. FBI, שהוא מבקש מגוגל, אז הם משתפים פעולה איתה. שאתה יודע, בסופו של דבר זה חברה והם צריכים להיות כפופים לחוק, אבל כאילו יש איזה שהם שיחות איתם, אני יודע איך להגיד, דיונים איתם על הדברים האלה. כן. כאילו איזה שהיא הסכמה ביניהם על מידע ושימוש במידע וזה. למרות שאם אני זוכר דווקא אחד הדברים שהיו... שאולי ככה קונטרה לזה, שאיזושהי משפחה שפעולה בארצות הברית רצתה לקבל את הגישה של הבן שלהם שנהרג בעיראק, מיהו, מהבן שלו ביהו, והם לא נתנו, כי הם אמרו, אנחנו שומרים על הפרטיות. כן, זה נראה שזה יותר כשהממשלות מבקשות את זה. כשהממשלות מבקשות, זה אומרות, זה חוק, זה חוק, זה חוק. כשהאזרח הפרטי מבקש, אז פתאום הם כאילו אוהבות לצבוע את עצמם בפרטיות, ואתה יודע, זה נורא, זה מטריד שזה כלי שמשמש אותם נגד האזרח ולא לטובתו. בסופו של דבר הם חברות והם יודעות ש... בסדר. כשהממשלה מבקשת, אז הם צריכים להסכים. אז גוגל מפס הוא מה, הוא מונופול בצרפת, נכון? או משהו כזה. צרפת חריזה לה, נכון? כן. כסוג של מונופול. שיש לו תחרות לא הוגנת, נכון? בעצם. כן, שהם משתמשים בדומיננטיות שלהם בצרפת בשביל... בצורת לא חוקיות, זאת אומרת, שהם משתמשים במונופול הזה. כן. והנה עוד חודשות על פיירט ביי, ספינת הדגל, הפיראטית. זה ממש מושג, אתה יודע, צריך להיות יותר חזק. זה עלה פה באחת התוכניות, אני ידעתי. עוברים, נכון? נכון, ספינת הדגל הפיראטית. שהם עברו ל... עברו לדומיין, סוף סוף הם מתגאים בשוודיות שלהם. כן. עברו ל-SE. כן. הם לא מתכחשים ל... כן, אבל זה לא בגלל שהם... נכון. יש להם את הפטריוטיות הזאת. זה לא. פשוט להימנע מ... להימנע מ... כן, חסימות והורדה של הדומיין הזה.
אני מוכרח לציין שאני נורא מעריך את השוודים בהקשר הזה, שהם נורא רגועים ב... יחסית, אתה יודע, שאתה יודע, ממשלת ארצות הברית וזה, ועדיין הם איכשהו נותנים להם להתנהל. אני יודע שזה לא ממש מושלם, זה שוודיה גם ניסתה, נכון, היה איזה שיתוף פעולה בין שוודיה לבין זה, להעביר איזה חקיקה שם וזה, אבל עדיין, אני, טוב שיש מדינות כאלה כמו שוודיה ש... שמאפשרות את הדברים האלה, ולא נגררות אחרי גל עולמי ש... טוב שיש מדינות כאלה, בוא נגיד כך. כן. וגם מדינות כמו הולנד. זה נושא לשיחה אחרת. זה נושא אחר לגמרי. כן. טוב שיש אזור כזה של, אתה יודע, של... של אירופה. של מדינות כאלה כמו דנמרק, הולנד. כן. נורא ליברליות. אז רגע, בוא נגיד את החדשות בעצם. פיירט ביי עוברים לדומיין חדש, זה SE, נכון? כדי שלא חסמו אותם, הם היו בקום, נכון? הם היו באורג, כן. באורג, הם ארגון. כן, אבל בסופו של דבר זה אמריקאי, כן. כן, והם עוברים ל-SE בשביל שלא זה, אז אם אתם מחפשים עכשיו פיירט ביי, אתם תראו פיירט ביי, דוק. אתם תגיעו ל-SE, כן. כן, אתם תגיעו, רק פשוט שינו את זה בשביל להימנע מזה שיחסמו אותם. כמו שבאמת ראינו שעשו לוויקיליקס, זה אחת הדוגמאות הבולטות. סיגייט, נכון? שזה היצרנות של כוננים ועוד כל מיני דברים, כוננים ניידים, אומרת שעדיין צפוי להיות מחסור בכוננים. כן. לכוננים קשיחים, כן. כוננים קשיחים, וגם ניידים גם לא, או שהם ניידים לא? כן, כונן, ארדיסקים, אבל כן, זה ללפטופים ולדסטופים, כן. זה נובע מהשיטפונות שהיו בתאילנד, שגרמו לעלייה במחירים ובמחסור. טוב, זה לדעתי הקטע הרגע של נחת הזה. וויקיליקס הולכת לקנות ספינה? סטירה? מה? אונייה, כן. אונייה? אוקיי. כן. אבל זה פשוט בדיבורים ואולי באיזשהו דוח ששאלה ש... יש שם את קפטן הסאן? קפטן הסאן? כן. שהם חושבים על זה בתור אופציה, כן. כדי להיות במים ניטרליים, נכון? מים בינלאומיים בעצם, זה הרעיון. כן, להימנע מהתביעות ומרדפים, אבל זה... אז בעצם הדיבור הוא מה, שמקפטן הסאן שיהיה עם הכובע וישוט בים. יש את האי, איך יש את האי הזה? יש איזה אי, נכון? שהיה בו סילנד, לא? אולי שם יכולים להיות. נכון? סילנד? זה נקרא, משהו... סילנד, אני חושב. כן, סילנד, שזה אי שבו... נסיכות סילנד. כן. מדינה לכאורה. זה מה שאומרת, מדינה לכאורה. זה לא באמת. כן, זה יותר מבנה. כן, שדעתי היא פרצה לתודעה מבחינת האינטרנט בכך שהיא אפשרה... היה איזה משהו, נכון? הם רצו לעשות שם איזה משהו שקשור לאינטרנט, אני לא כל כך זוכר מה. כן, זה להקים שם משהו שלא נתון למשטר. כן, זה מדינה עם איזה שני אנשים לדעתי. גם לא ממש מדינה. לא, אני לא צוחק, זה משהו... כן, מבנה באמצע הים, כן. כן, יש איזו משפחה שם, שזה המדינה שלה. הנה, משפחת בייטס רואה עצמה כמשפחת המלוכה של סילנד. יש נסיך, נסיכה, שבמקום אחר פשוט קוראים להם אמא ואבא, אבל אתה יודע, אז אוקיי, סתם, אנחנו דריפטינג פה, אבל אז כן, וויקיליקס הולכים לקנות סירה, לפחות שהם ינחתו שם. פיירט ביי, מה? לא הולכים לכלא? מייסדים של פיירט ביי? לא, שם כן. כן הולכים לכלא. כן, אוקיי. שזה... זה לא חדשות טובות עבורם, מה... בהחלט לא. אז רגע, המייסד של פיירט, רגע, זה ממש חדשות גדולות, זה לא משהו קטן.
גוטפריד סוורלטסון? לא, כן? פיטר סונדה? יש פה את השמות שלהם. כן. שמות שוודים. פרידריק נייג'י? קארל לונדרסטום? אז רגע, הם רוצים לכלא. הם רוצים לכלא בעצם? כן, כן, זה נראה שלהעביר כמה חודשים בכלא, ובנוסף לשלם כנס בסביבות בכמה מיליוני יורו. על מה הם מוכרים לכלא? על הפעילות שלהם? כן, על הפעילות של האתר, כן. אבל זה לא חוקי בשבדיה? זה לא אמור להיות חוקי, לא? זה הגיע, כן, זה הגיע לבית המשפט העליון שם, אבל נראה שמצאו שזה לא בדיוק חוקי. לא בדיוק. לא ממש. לא ממש. בית המשפט קבע שזה לא ממש חוקי. זה לא ממש, לא ממש, כן. זה הפסק דין, זה לא ממש חוקי. כן. אוקיי, מה בעצם, אז בעצם, כן, היה משפט, אני זוכר, זה, כן, 2010 כתוב. אז זהו, הם דחה את הטענות שלהם, והם הולכים לכלא, סופית, חלוט, זהו, נגמר. זאת ההחלטה, כרגע, כן. אז מה, רק עכשיו פרגנתי לשוודים, איך אני יוצא עכשיו פה מזה? לא, כי האתר עדיין עובד, אתה יודע, אז מה זה אומר? כן, האתר עדיין קיים, אבל מייסדים הולכים... כי... מה... זה לא שהם צריכים להיות ליד השרתים 24/7 בשביל שהאתר יעבוד, אבל כן. אם הפעילות היא לא חוקית, אז צריכים לסגור את האתר, אתה יודע, כמו שקרה עם ידידינו ממגה אפלוד. כן, אבל זאת התגובה השוודית ולעומת התגובה האמריקאית. יש... הבנתי אותך, אתה אומר, טוב, בסדר, אני יודע. מן, טוב. איזה בסה שאנחנו שמים ככה את התוכנית עם זה, אה? כן. טוב. ונושא אחרון, בואו ככה, אם אנחנו כבר מסיימים, דיברנו את זה ככה בהתחלה, בחלק הראשון של התוכנית, אתאיזם ואינטרנט. הנושא הזה עלה כשראיתי שהקימו קבוצה של אתאיסטים ישראלים, בפייסבוק, יש גם אתרים, בלוגים, וזה נושא שלתחושתי, וגם אתה אמרת שלפני שהקלטנו, לפני שהתחלנו, שבעצם האינטרנט נתנה איזשהו בוסט לדבר הזה, כי זה כאילו מין חוסר אמונה באלוהים, לא היה נושא שדובר, כמעט לא דובר הרבה בתקשורת, זאת אומרת, לא היה משהו על השולחן. וכאילו ברגע שהתחיל האינטרנט, אז זה הפך להיות איזה נושא. כמובן, אפשר לייחס את זה גם לאנשים כמו ביל מאר, והסרט שהוא עשה, ואת ריצ'רד דוקינס, ו... פן ג'ולט, מה הוא? אשלייסישט? איך אומרים את זה? קוסם. קוסם? צ'יקו ודיקו. ואנשים כאלה... לסווגאס קצת יותר גדול. כן, לא. אני אומר לישראלים שלא מכירים. שעכשיו עוד צ'יקו ודיקו. כן. צ'יקו ודיקו בווגאס. צ'יקו ודיקו זה שם ענק. זה המצאה גאונית. כי זה כאילו צ'יקו ודיקו. וצ'יק ו... תחשוב על זה. וזהו, וכאילו האתאיזם... עכשיו, ואז התחלתי לחשוב, האם האינטרנט זה באמת פלטפורמה אתאיסטית? בעצם היא מאפשרת איזושהי מין דמוקרטיה, שוב, בניגוד למה שדיברנו כל היום, על פניו זה רשת מבוזרת, שאין בה היררכיה, זאת אומרת, היא מאוד... אין בה איזשהו אלוהים שמנחה אותה בעצם. אז השאלה היא, באמת זה משתלב גם עם המבנה הזה של האינטרנט, שהוא כמעט אתאיסטי במובן, אתה יודע, זה משהו נורא טכנולוגי, נורא מבוסס על מדע, על רציונליזם, על סטטיסטיקות, אם אתה רוצה גם לקחת את זה לכיוון הזה. הוא מאוד לא דתי, במובן הקלאסי של המילה, אתה יודע, של ההיררכיה ושל ה... הרוח וכל התפיסות
הדתיות ה... מדבר על הדתיות שיש בהם אל אחד ו... ו... או כמה אלים אפילו. כן. אז האינטרנט הוא מאוד מבוזר, מאוד מדעי במובן הזה שבאמת אנשי טכנולוגיה הקימו אותו ונמצאים בו. ואז זה כאילו משתלב ביחד עם באמת ש... שגם יש פריחה לאתאיזם, לשיח האתאיסטי בעידן הזה. זה יותר, לא, זה יותר מה שדיברנו עליו קודם, שקצת בקטע הזה של יש אפשר, האינטרנט יוצר את האפשרות הזאת להפגיש אנשים עם נישה מסוימת, להפגיש, לתת להם את האפשרות לדבר ביניהם מקצוות שונים של העולם, משהו שלא היה כל כך אפשרי לפני זה. אז אם יש לך אנשים מסוימים שהם, יש להם מחשבות שלא לא כל כך מסתדר להם עם הדת שהם גדלים איתה. לא כל כך. יגדיר את זה ככה. שלא ממש, שיש להם מה שנקרא doubts. שלא מסתדר. אז הם יכולים ללכת ולבדוק מידע ולדבר עם אנשים אחרים על הרעיונות האלה שלהם, או לקבל איזשהו כיוון מסוים, ו... זה מה שמאפשר להם להגיע למקומות, למקורות מידע שלא הייתה להם גישה לפני האינטרנט. כן, אותי זה באמת הפתיע, כי אתה יודע, זה נדיר, מה זה נדיר? אתה יודע, אתה לא, זה כאילו תמיד נתפס כלא נושא, כאינן אישו במובן הזה של, אתה יודע, אין מה לדבר, בסדר, או שאתה מאמין או שאתה לא מאמין, נגיד, ופתאום זה נהיה איזה מין גל כזה של אנשים שמדברים על זה ומסבירים. אחד המקומות שראיתי, וזכו באמת לעשרות אלפי צפיות, סרטון של איזה בחור ישראלי, אני מניח שהוא ישראלי, מדבר בעברית, שלקח סרטונים של מחזירים בתשובה, אגב זה מאוד משעשע, זה נקרא נו באמת, ופשוט סותר טענה טענה, נותן הוכחות מדעיות, על מה לנושאים שמדברים עליהם, וכאילו נותן איזושהי אג'נדה אתאיסטית ככה מגובשת, נותן את המדע באיזושהי, מציג את ההתנגשות בין המדע לבין הדת, גם משעשע, גם מצחיק, גם זכה לפופולריות מאוד גדולה שהפתיע אותי. זאת אומרת, זה, אתה יודע, זה מה שראיתי שפתאום מופץ ואנשים מדברים, והפתיע אותי יותר מזה, זה שגם אנשים ששלחו לכנסים האלה של החזרות התשובה פתאום אמרו וואלה, כאילו אני רואה את הקונטרה של זה, אתה יודע, הכנסים האלה של ההחלטות תשובה הם נורא, נורא אנלוגיים, במובן הזה של אתה בא למקום מסוים, יש בן אדם אחד שמדבר, זה נורא דתי במובן הזה, יש בן אדם אחד שמדבר וכולם מקשיבים לו, ובאינטרנט, אתה יודע, זה, הוא משחק את זה, בן אדם אחד שעונה כאילו לבן אדם אחר, אתה יודע, מנהלים שם שיחה ו... כן, או יותר משני אנשים. כן, או יותר משני אנשים, ומגיבים ונוצר שם איזושהי שיחה, וגם אחד הדברים מצחיקים, זאת אומרת, הוא ענה לסרטון, לקח סרטון, פירק אותו של אחד הרבנים, אמנון יצחק, או לא יודע מי זה היה, ומצד שני, ואחרי זה הגיבו לו, זאת אומרת, נוצר שם שיח נורא אינטרנטי, במובן הזה שכל אחד מקבל את הבמה, שאין אחד מדבר. ובהקשר הזה באמת חשבתי שאתה יודע, שזה באמת, זה כאילו תגובה שהיא נורא מעניינת, במובן הזה שהטכנולוגיה משתמשת בה, כי כמו שאמרתי, האינטרנט יכול להיות שבבסיס שלה היא משהו חסר מרכז אחד, אין לה את ה... אתה יודע, היא נורא מבוזרת והיא נורא זה, אין לה, היא לא דתית במובן הזה. כאילו, מדעית, רציונלית, פחות או יותר, אתה יודע, במבנה שלה, זאת אומרת, צריך שיהיה, שה-0-1-0-1 האלה יעברו, אתה יודע, יש לה היגיון, יש לה מתודה, היא לא, אני לא יכולה להגיד שזה נוצר כתוצאה מ... אתה יודע, ביום השביעי אלוהים נח ויצר את האינטרנט, אתה יודע, אני לא יכול לבוא עם הטיעון הזה, שזה היה תמיד, אתה יודע. כן, יש את הפלורליזם הזה באינטרנט, את ה... לא, ויש גם את... שפע הרעיונות האלה. זה גם מעשה ידי אדם, אתה לא יכול לבוא ולטעון שזה אלוהים המציא, ואני לא יכול להסביר את זה, אתה יודע, אני לא יכול להסביר. אני לא יכול להסביר את האינטרנט, זה אלוהים. אז מבחינה עשיתי כזאת. זהו, אנחנו יצאנו תוכנית קצת ארוכה, כי יש לי שני חלקים, אני מקווה שנהנתם.
אז תודה דותן. תודה. ותודה לכם. וזהו, זה למעשה תוכנית אחרונה של סלאלום טק. אנחנו נחזור בפורמט אחר. וזהו, תודה רבה. תודה.